שלום. כוזרי א' צדי ז' באמצע בירור חטא העגל ואילו היה חטאם שהיו עושים להם בית מסוים. איזה בית כנסת. בבחירתם לעבודה, כדי לעבוד בו את השם. והיו פונים אליו, אל השם, ומקריבים בו קורבנות. ומגדלים אותו, מגדלים את השם. לא היה דבר חמור בעינינו. הרי גם בהתחלה היה היתר במות. כל יהודי בכל מקום היה רשאי להקים במה ולהקים שם קורבנות. באו אל שמואל, כן, באתם בזמן טוב, מחר, או היום, לא זוכר, הוא מקריב זבח. אתה מוזמן, שאול לזבח. כשנבנה בית המקדש, הופסק יתר במות. נרחב המשכן, חזר יתר במות. נבנה בית המקדש, נסרו הבמות. גם אחרי שנרחב, נסרו הבמות. אז זה חטא, לא אמרנו זה חטא. למה זה חטא? כי צריך לעבוד את השם, איך שהוא אמר, ולא לבדות, לא להמציא דרכים של עבודת השם. אבל יש הבדל גדול בין אדם שעובד עבודה זרה, הוא נוצרי, או בן אדם שעובד את השם וממציא דרכים איך לעבוד את השם. זה לא אותו דבר. בגלל מה שאנחנו נוהגים בו היום. מעשות לנו בתים מבחירתנו. אנחנו בונים בתי כנסת. וגדלינו אותם. ואנחנו מכבדים אותם בתי כנסת. והתברכנו בהם. שכינה שורה בבית הכנסת. ושאנחנו אומרים שהשם שוכן בהם. בבית הכנסת ומלאכיו. מקיפים אותם, ולולא הצורך לחיבור כעלינו, היה זה מגונה. אבל למה זה בסדר? אל תעשה בית כנסת, אז איפה נתפלל? אם כל אחד מתפלל לבד, אז למה אתה בונה בית כנסת? תשב בפינה בבית, תתפלל. מקום נקי, מסודר, מתפלל. אבל צריך לקבץ את הקהל. אז בשביל זה צריך בית כנסת. ולולא הצורך לקיבור היה זה מגונה. כמו שהיה בימי מלכותינו שגינו את האנשים, השתלו לעשות להם בתים לעבודה, נקראים במות. למה זה מגונה? כי יש בית מקדש. וכתוב, ועדיין היו במות, והמלך הצדיק הזה הכרית את הבמות. והיו חסידי המלכים, הורסים את הבמות. חזקיהו, מלך יהודה ועוד. כדי שלא ירומם, אלא הבית אשר בוחר בו השם, והתכונה אשר הוא מצווה בה. השם בחר בית אחד ובחר תכונה. כלומר, זה הצורה לעבוד את השם, ולא צורה אחרת. זה הבעיה בבמות. אבל עובדים שם את השם. אבל לא עובדים בצורה ובמקום שהשם רוצה. זה חטא, ודאי. ולא מיימצא גנאי בצורות אשר ציווהו בהם ככרובים. למה העגל הוא לא בסדר והכרובים הם כן בסדר? כי זה השם ציווה, זה השם לא ציווה. וגם על הפרוכת היו מצוירים
החיות שבמרכבה. אריה, נשר, שור. שור, הנה שור. עגל. אבל השם ציווה. יש ציורים של בית המקדש, וזה, רואים שור. אז מה אתה רוצה? אבל השם לא ציווה. ואם זה הרי כבר חל העונש בו, בין אשר עבדו את העגל, נהרגו, והיה כל מספרה. 3,000 מלכה 600,000. היו גם כאלה שבאמת עבדו את העגל. זה כבר עבודה זרה. אבל הם היו 3,000. אז לכן, לא צריך להפריז ולומר שחטא העגל הוא חטא נורא. הוא נורא בגלל שמדובר בעם ישראל. לחשיבותנו זה נורא. אדם גדול עושה עבירה קטנה, זה עבירה גדולה. ולא פסק המן לרדת לי מזונה. אז אתה רואה ששם לא ברוגז, וענן לא סוקח עליהם, ועמוד האש להנחותם, והנבואה רווחת ומתווספת בהם, יותר ויותר נביאים, ולא סולק מהם דבר ממה שניתן להם מלבד, הלוחות. אשר שברם משה, למה הוא שברם? הבינו בשם. רבי מאיר שמחה מדוויז בספר משך חוכמה. אחרת יעבדו עבודה זרה ללוחות. אותו דבר, כמו שמותר לי לבנות בית כנסת, אבל אסור לעבוד עבודה זרה לבית הכנסת, או עבודה זרה לארון הקודש. אז ודאי זה טוב לוחות, אבל אנשים, גם העגל, הרוב אמרו העגל, זה לרכז את המחשבה על ריבונו של עולם. אבל היו כאלה שכן עבדו, קל וחומר הלוחות, היו כאלה שהתבלבלו, יעבדו את הלוחות, שבר את הלוחות. ואחר יתפלל שיוחלפו להם, שייתן הלוחות חלופיים, והוחלפו להם, וחופר להם אותו עבוד. לכן, לא צריך להפריז בזה. ובזה סיימנו את פרשת העגל. למה אתה טוען שעם ישראל הוא עם גדול וקדוש? תראה איזה חטא נורא הוא עשה. תרץ. אמר הכוזרי, כבר חיזקת דעתי, במה שהאמנתי בו, במה שראיתי בחלומי, שלא יגיע אדם אל העניין האלוקי, אלא בדבר אלוקי. תודה רבה, זה מחזק דבריי. כי זה היה תוכן החלום שלי. כוונותיך הרצויות, ומעשיך אינם רצויים. כלומר, אתה, זה טוב מאוד שאתה עובד את השם, אבל אתה לא יכול להחליט לבד איך עובדים את השם. ולכן הייתה לי הברקה בחלום שאי אפשר כשכל אחד יעבוד את השם איך שהוא רוצה, אלא צריך לעבוד את השם איך השם רוצה לעבוד. וזה מה שאני מחפש. נו, קיבלתי אישור, כי למשל הפילוסוף אמר, מה זה משנה? אתה יכול לעבוד את השם ככה או ככה, ככה אתה יכול להמציא, דעת, מה שאתה רוצה. צריך לעבוד את השם איך שאתה רוצה. אבל אנחנו אומרים לא, לא, אי אפשר איך שאתה רוצה. זה הבדל גדול, בעצם למה לא? למה לא לעבוד את השם, לא רוצה? אם אני עובד את איך שאני רוצה, מה המעלה יש בזה? יש בזה התלהבות ורגש ורצון. אבל אין בזה חוכמה אלוקית. ואנחנו אומרים שעבודת השם היא מתקנת את העולם ואת העולמים ואת העולמות ואת השמיים ואת הארץ. היא פועלת, זו פעולה יצירית בעולם. זה לא רק מחווה של רצון טוב. משל למה הדבר דומה? אתה בצבא צריך להצדיע. ולהצדיע זה עוזר לנצח את האויב? לא. אז למה מצדיעים? לבטא משמעת. לא? חשוב מאוד. אבל כשאתה יורה, זה משהו אחר. זה מחסל את האויב. אז צריך להחליט, האם עבודת השם זה כמו
להצדיע, שזה גם דבר טוב ויפה, או זה כמו לראות על האויב. לא, זה כמו לראות על האויב. זה פעולה יצירית, אומר הרב קוק, בספרו על התחייה, אשר כיסא מסודה, בספרו על יסד ציצית, פעולה יצירית. אנשים אוהבים יצירתיות וחוג יצירה, חוג יצירה ספרותית, חוג יצירה בקדרות, יצירה. ואני כותב סיפור, אני כותב ספר, יצירה. אבל כל מצווה היא יצירה. אבל מי שלא לא רואה, אבל היא פועלת בעולמים. היא פועלת בעולמים עליונים, ומתוך כך פועלת על כל ההוויה, מתוך כך פועלת על עם ישראל ועליך וכו'. אז אם אני ממציא, יש לזה ערך שאני מבטא. דבקות בשם, אהבת השם. אבל זה לא אומר שזה פועל משהו עצמי בעולם. כמו להצדיע למפקד. ודיברנו על זה מקרה יום חמישי בלילה. אשר קידשה מסותה, ואיך אני אגיע לקדושה? קדושה זה שאדם מנותק מהחומריות, לא מהחומר, הרי צריך גוף, אלא מהחומריות ומהבהמיות. הוא נעשה מציאות אחרת. איך יעשה את זה? אומר רב קוק, בחוכמה, מניין לך שהחוכמה שלך נכונה. ברגש וזה. אלא צריך הדרכה אלוקית מיוחדת ומדויקת. וזה המצוות. אז אם כן, אתה מחזק אותי. כבר שהייתה לי הברקה, אינטואיציה, עכשיו אני מקבל אישור. ורוצה לי לומר במעשים שיצבא בהם אלוהים, ואם לא, הרי רוב בני אדם משתדלים לעבוד את האלוהים. אפילו ההצטגנין, הורוסקופים, הוא בא להתיע לאסטרולוגיה, הוא בא לתליסמאות, כל מיני כמהים, ועובד האש, ועובד השמש, הוא בעלי השניות. בעלי השניות, מאמין, שיש אלוהים טוב, יש אלוהים רע, הוא משתדל, בכל מיני דרכים. זה היה. יש צעד יפה מאוד, אבל זה לא עבודת השם. זה פספוס. משל, למה הדבר דומה? אני צריך לחפור מנהרה, לברוח מבית הסוהר של הבריטים. ואני חופר, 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 ובסוף איפה זה מגיע? לחדר של, אחר של הבריטים. אבל היה לי רצון טוב, כן, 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 אבל מזה לא תצא מבית הסוהר, כן? מה? בעלי השניות אומרים שיש שני אלוהים. ואחד טוב, ואחד רע. ואחד אל, ואחד שטן. ואנחנו, והאל הטוב, הוא עושה כל פעם שטוב לך, זה האל הטוב. וכל פעם שרע לך, זה האל הרע. וזה מתורץ את הקושיה, למה יש צדיק ורע לו הרשע וטוב לו. אבל אנחנו אומרים לא נכון. יוצר ובחושך, עושה שלום ובורא רע. גם כשרע לך, השם עושה. למה הוא עושה לך רע? חשבון אלוקי. שמיה רע. בסוף יצא טוב. גם זו לטובה. כל דוד רחמנה לטובה. אמר החבר, אכן, אתה צודק. אדם לא יכול ליזום, הוא לא יכול לדעת. בקושי רפואה יודעים. יש תופעות לוואי שלא ציפו, ופה זה רפואת הנשמה שלא רואים בכלל. אבל ככה עם המצוות. המצוות פועלות. והם על פי השם. כתובות בתורה מדיבור השם למשה, ומה שכתב משה נתן לקהל הגדול ההוא בקיבוצם המדבר ישירות. לא הוצרח בו למסורת קבלה של יחידים.
מה זה מסורת קבלה של יחידים? מוחמד טוען ש... אני יודע אם זה נכון. ישו הנוצרי טוען ש... אני יודע אם זה נכון. זה יחידים, אבל פה... זה בקיבוצם במדבר. לפני כולם. כולנו שמענו משה מדבר. פרשה, פרשה ופסוק, פסוק. תכונות הקורבנות, איך זה בדיוק, מה מקריבים אותם, כל קורבן. זה לא יוזמה, זה לא תוכנית כבקשתך. זה מדויק. ובאיזה מקום, איפה שוחטים, ולאיזה צד, ואיך הם נשחטים. נשחטים בצפון, נשחטים בכל מקום בעזרה. ואיך עושים בדמם, זריקת דם, על הפינה הזאת של המזבח, על הפינה הזאת של המזבח. ואיך עושים, ובאבריהם פעולות שונות, יש איברים ששורפים, יש איברים זורקים בבית הדשן. כולם בביאור, מעת השם, הכל מדויק, מפורט בתורה. כדי שהוא יחסר מהם דבר קטן ויפסד הכל. כי קורבנות, בגלל שזה עבודת השם העליונה, הדינים הרבה יותר חמורים. ואם חסר פרט קטן, הכל לא טוב. אם אתה הולך עם ציציות, חסר איזה חוט, חסר. יש הרבה אופנים שזה קשה. בבית המקדש זה לא כך. כמו ההוויות, הטביעות, אשר מתחברות מיחסים דקים. חוקי הטבע, אתה לא מבין. אתה לא מבין מה זה חשמל, אלקטרונים. תראה לי אלקטרונים, תביא לי פה אלקטרון. זה לא. זה דק. אז לא היה חשמל, לא משנה. האור הוא מאיר, אור, תביא לי אור, כזה, בית קר, חושך בחוץ יש אור, הנה כך דלי תביא לי אור, לא ככה. זה יחסים דקים, זה כוחות טבע, מאוד חמקניים וכן הלאה. יש חוק הכבידה, הנה זה נופל. איך זה נופל? איפה החוטים? איפה החוטים? זה דק, זה חוק הכבידה. אז בטבע יש יחוסים דקים שאתה לא רואה אותם. לא ישיגו מהמחשבה, המחשבות אשר לדקותם. כמובן, לאט לאט, מדור לדור, המדע מתקדם, אבל עוד הרבה דברים לא יודעים. אשר אילו הופרו יחסיהם הפרה קלה, הייתה נפסדת הוויה היא. חוקי הטבע הם מדויקים להפליא עד הפרט הכי קטן. הכוכבים מסתובבים, למה הם לא בורחים? בגלל שיש חוק הכבידה שמושך. אז למה הם לא נופלים? כי הם מסתובבים. אז בדיוק, בדיוק, מסתובבים. לא נופלים ולא בורחים. תשנה טיפה, יתפרק. הכור הגרעיני קצת יותר מדי, הוא יתפוצץ. ולא יעצה מאח ההוא, הבעל החיים ההוא, האיבר ההוא, דרך משל אלא נפסד או נהדר. אם יש לך יותר מדי סוכר, היפר גליקמיה, סכנה. היפו, פחות מדי סוכר. וכן, נזכיר, אז הצמח הוא מדויק. וכן נזכיר איך ינותח בעל החיים המוקרב, עד הפרטים הכי קטנים,
ומי יסבוך לברבר, ומי לאכילה, מי לשריפה, מי יאכל, כהנים, ומי ישרוף, ומי יקריב מכיתות שהמצווה בהם, כהנים, ולא אין לחרוג מהם, ואיך יהיו תכונות המקריבים, טובלים, כדי שיהיו בהם חיסרון, אפילו בתואר מלושיהם, זאת אומרת, הכהן צריך בגדים כאלה, וצריך שלא יהיה בלמום, וצולע, וכל שכן הכהן הגדול, אשר הותרה לו הכניסה אל מקום העניין האלוקי, קודש הקדושים, מקום השכינה עם ארון התורה, ארון והתורה. ומה שקרור בין הנקיות והטהרה, צריך לטבול, צריך להיות נקי, ומדרגות הטהרות, והקדושות והתפילות, דבר שירח ציבורו, מוח התואת ומחם, שהכל יבדו. הרבה פרטים, ואנו סומכים בו על לימוד התורה, מה שהעתיקו החכמים. אז אתה לא יכול להמציא, כמו שהמציאו בחטא העגל. זה העבירה שלהם. והכל מדיבור השם למשה. תמיד יש חשק למציא, אולי ננגן בהלל, אתה מוכן לא למציא. אולי נביא, אחד שואל אותי היום, אולי אני אביא גיטרה לבית קברות. אבל זה לוויה. זה לא, זה מין תזמורת. הוא ממציא. אל תמציא. אתה לא יודע. וכן תכונת המשכן כולו הראתה, הוראתה למשה בהר המשכן והאוהל בשולחן המנורה והארון וחצר המקיפה אותם ועמודיה ומסכיהם וכל מלאכתם הראו לו רוחניים במשה. השם הראה לו בשמיים. מה זה? והוא תרגם וצד אותם, מצר אותם גשמיים כאשר צוירו לו. השם נתן לו תמונה רוחנית, והוא עשה גשמי. וכן הבית הגן השבנו שלמה ממה שהראתנו, שהוראת לדוד צורתו הרוחנית, ברוח הקודש, בנבואה. והבית האחרון קדוש, שהיה לנו ממה שהראה לנביא אשר שמו יחזקאל, הצורה ונכונה. אז יש תיאור בסוף ספר יחזקאל של בית המקדש, ואין בעבודת השם השערה, בערך ככה, בערך אחרת, וסברה והתחכמות. אילו היה זה הפילוסופים, מגיעים בחורמתם וצריכם לכפל משגר בני ישראל. איזה עניין שכלי. הפילוסופים הם יותר חכמים מאיתנו. אז אולי נלך אחריהם? מחיר תראות שזה לא ככה. שאנחנו יותר חכמים מהפילוסופים. בתור חשיבה עצמית, הפילוסופים יותר גדולים. אבל אנחנו מקבלים מהקדוש ברוך הוא. אז אנחנו יותר מהם. כמו פרשת שמיני, נדב אביהו, הם יותר גדולים, אומר רש"י, ממשה ואהרון. אז למה התורה לא ניתנה בזה? כי אבל משה, דברים שהוא אומר, זה דברים שהוא קיבל מהשם. וזה יותר מנדב אביהו, הם לא קיבלו מהשם. הם התעמקו בכוחם וכו'. כמו הטבע, גם הטבע זה פרטים מדויקים. יש לך איזה חור קטן באורק הכלילי, אדם בורח הכל מת. אמרנו, יש לך טיפה יותר מדי סוכר בדם, סכנת נפשות, פחות מדי סכנת נפשות. אז הגוף מאזן, לפעמים זה לא הולך טוב. אז הוא צריך כל חצי שעה זריקה לראות מה המצב. להוסיף סוכר, להוריד סוכר, וכן הלאה. כמו כל מדע, זה מדויק. בעצם יש חומציות בקיבה,
pH 7, אם יש פחות מדי חומציות, זה לא תוקף את החיידקים, יש לך זיהומים. אם יש יותר מדי חומציות, זה מתחיל לעכל את הבטן, אז יש לך אולקוס. אז אם יש לך יותר מדי חומציות, נתחה תרופה כזאת, פחות מדי חומציות, תרופה אחרת. כי זה... אי אפשר לומר לבטן, יאללה נו בטן, נו באמת. אתה נתפס לפרטים. מה זה נתפס לפרטים? כל המדע. הוא מדויק עד הפרט הכי קטן. האוטו מקולקל, למה? יש חוט אחד קרוע לדיסטריבוטור. נו באמת אוטו. נעלה לי עם 20,000 שקל בגלל חוט שעולה 5 אגורות. זה הכל. הולך יחד. קניתי מקרר ב-3,000 שקל והוא לא פועל. כי לא שמת את השקע. השקע. אתה נתפס לפרטים. מה זה, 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 תראה איזה מקרר נפלא. בגלל זה. כי זה מדע, זה חוכמה. אם זה היה סתם האויב, אתה יורה על האויב, צריך לראות בדיוק עליו. לא, זה מלא העיקרון. כן, מפקד, כן, חיילים, אחתי פשק, ירי. גמרנו. יצאתי ידי חובה, עשיתי השתדלס. אבל זה לא ככה. צריך לראות מדויק על האויב. לא עושים את זה לסוף, להראות רצון טוב. זה פעולה יצירית. אמר הכוזרי, טוב, אני מסכים. וכגון זה, תנוח הנפש לקבל דת בלי ספק ובלי פיקפוק. אני מבין למה הדת היא יורדת לפרטים. כי הפילוסופיה לא. הפילוסוף אומר, תבוד את השם איך שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה, אין בעיה. בבוא נביא משה רבינו אל עבדים משועבדים רדויים ויעד להם שיצאו מן העבדות לשעתם באופן ההוא. כל זה אומר מלך הכוזר בלי עיכוב ושהייה, נס כזה. ושיכניסם לארץ כנען ובה שבע אומות שכל אחת מהם חזקה מהם. יתאר כל שבט חלקו מארץ לפני שהגיעו אליה. הושלם כל זה משך זמן מועט, שבע שנות כיבוש, שבע שנות חילוק, חלוקה, במופתים, נפלאים. זה מאמן. לא עושה. במופתים נפלאים, וזה מאמת עוצם השולח. משה רבינו, הקדוש ברוך הוא, גדולת השליח, משה רבינו, הוא מעלת אלה, שאני יש להם בייחוד. אתה לא רואה איזה ניסים ונפלאות. אתה לא רואה שכל הנבואות שניבו, התאמתו. הרי אתה מחפש הוכחות שזה דת אמת. אז זה לא איזה נוצרים מוסלמים, אדם אחד סיפר שהוא ראה דברים מופלאים, מניין לי, לא יודע, אולי הוא מרמה, אולי הוא קיבל שוחד, אולי הוא חולם, אולי הוא הוזה. אבל פה, זה כל העם. ואילו היה אומר, אני נשלחתי ליישר את כל העולם. וכן לא היה דברו מגיע אפילו לחציו. ידופי בשליחותו. אם יבוא נביא ויגיד יהיה זה וזה וזה, וזה לא קורה. אז איך אני יכול, יש לי פיקפוקים. גם אם חצי קורה, יש לי פיקפוקים. אבל אתה רואה חצי. חצי, טוב, נו, איזה... סוג על זה של אנשים יורים לכל הכיוונים, אז תמיד יש איזה כדור שפוגע. זה לא אומר כלום. אני מנבא לאישה בהיריון
שזה בן. נכון? 50% סיכויים שיצא נכון. 50% זה טוב בשביל נביא. 50%. אבל אז אם זה היה ככה, זה לא אומר כלום. מפני שאולי נשלמת כוונת השם בזה. השם רצה שיהיה כך וכך, ולא למחסה אישי של ירמיה. והיה מונע השלמתו, היות ספרו עברי. אבל מה שמנע שכל המין האנושי יקבל את התורה? כי זה בעברית, והם לא מבינים עברית. ובו מחייב את האומות שווה והודו וכוזר לבינו לעשות אנשים. הוא מחייב כל האומות, ואם לא, אחרי מאות שנים, יזדמן להם להשתנות עליהם בגלל כיבוש או שכנות, לא בשל ראיית הנביא עצמו או נביא אחר המעיד עליו ומאשר את תורתו. פה אנחנו מדברים פה על אימות הנבואה. שהנביאים אמרו, משה רבינו אמר, שנצא ממצרים וניכנס לארץ ונכבוש את הארץ ונבנה, ואת כל זה מתאמת. אתה רואה שהתורה אמת. ומה שהוא ניבא, זה יתקיים בדיוק. וכן זה הוכחה שנבואה אמת. תשכנע אותי שנבואה אמת. בקושי מלך כוזר מאמין שיש דבר כזה נבואה. תשכנע שזה נביא אמת. הנה אתה לא רואה. איך הוא אמר מראש שיקרו דברים וזה קרה? כמובן בימינו אפשר היה להוסיף. היום אתה לא רואה. הנביאים אמרו שיש שיבת ציון, יש, בניין הארץ, יש, הקמת המדינה, יש, הצבא, יש, תורה, יש, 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 יש. הוא הוציא ספר הרב שמואל אליהו שנקרא הנבואה. הוא מביא פסוק אחד ומלא מלא תמונות מרהיבות עין, איך זה ככה. שיש צבא ויש מדינה ויש שיבת ציון ויש בניין הארץ ויש הרבה, הנה אתה רואה שהנביאים דיברו אמת. לא כמו שם, שאני לא יודע אם באמת הם אמרו, וזה לא יתקיים. אם כן, בכל זאת, יש לו עוד תלונה. מלך הכוזר, לא כל המין האנושי, כי זה בעברית, למה לא כל המין האנושי? למה רק ליהודים? מה זה גזענות? לא, אמר החבר לו קרא משה לתורתו אל את עמו ואנשי לשונו ויד להם חיזוק תורתו בהמשך הדורות על ידי הנביאים ועשה כן כל זמן הרצון והשכת השכינה. התורה זה רק בשביל עם ישראל, זה רק בשביל הגויים. אנחנו לא באים לשכנע את הגויים. המוסלמים רוצים שכולם יהיו מוסלמים, והנוצרים שכולם יהיו נוצרים. אנחנו לא רוצים שכולם יהיו נוצרים מוסלמים. אנחנו רוצים שיהיו, יקיימו שבע מצוות בני נוח. ומי שמקיים יש לו חלק בעולם הבא. לכן אנחנו לא עוסקים במיסיון. לכן זה לא חיסרון. שהתורה היא לא ב-70 לשון. אבל בי שבארץ חרטו את התורה על אבן 70 לשון. כנראה לא כל התורה, איך אפשר להכניס כל התורה באבן 70 לשון. כנראה חלקים העיקריים בתורה, כמה פסוקים ואותיות קטנות, כי גם פסוק אחד ב-70 לשון זה 70 פסוקים. קשה לכרות. אבל כל בנים, התורה ניתנה רק לנו. צריכה לשכנע אותנו, ואין לנו עניין שהיא תשכנע אחרים. אז זה לא קושיה. התורה לא אמורה להיות לכולם, כאילו לא יותר אוניברסלית של כל העולם?
זה קושיית מלך הכוזר בהמשך. למה לא לכולם? אם זה טוב, שכולם יקבלו. זה הקושיה של הכוזר. איך העולם ישתכנע שהתורה היא אמת, אם זה לא בעברית? עובדה שהנוצרים אומרים שהתורה אמת, אבל השם שינה. אבל בהתחלה זה אמת, הם מסכימים. אחרת על מה הם בנויים? הם בנויים על זה שהתורה אמת, אבל חל שינוי. וגם ראינו בהתחלה, וגם אחר המוסלמי בנוי על התורה. רק חל שינוי. גם לעומת הנוצרים, גם לעומתנו. אבל הם בנויים על התורה. אחרת אין להם הוכחה שהשם התגלה. וזה דבר שצריך להוכיח. כי אריסטו אומר, השם לא מדבר עם בני אדם. הוא בשמיים. אז איך אתם יודעים? מוחמד דיבר אליו המלאך גבריאל, שיהיה בריא. או שדיבר או שלא דיבר. אז הם קיבלו. אבל זה לא בעברית. אז איך הם ידעו? שמעו, שמעו, שומעים דברים. התחיל אחז יוסף אל אשז, אלופי מואב, אדום. שמעו קריאת ים סוף, שמעו מתן תורה. שמעו על מלחמת עצמאות. אבל זה היה בעברית, מלחמת עצמאות. שמעו. נוגעת, אבל רק 7 מצוות לנוח, או 31 מצוות לנוח. לא כל התורה כולה. אדרבה. זה יזיק להם. הם לא בנויים בשביל זה. גוי ששמר שבת אפילו חייב מיתה. ועתיד לבוא, ותמלא הארץ דעת את השם עם החסים. שם המצוות לנוח. או למד א', שבע חייבים מיתה, למד א', יותר מורחב. היום בספר שכחתי שמו. טל אורות, פרשת נוח. יש שם רשימה של 31 מצוות לנוח. מסודרות, סוגים, סוגים. אז הוא... התורה ניתנה בעברית, ולכן, מה אתה רוצה מהגויים? אמרנו, זה הגיע, זה הגיע, אבל זה לא אותו דבר. אמר החבר, לא קרא משה אל תורתו, אלא את עמו ואנשי לשונו, ויעד להם השם חיזוק תורתו בהמשך הדורות על ידי נביאים. וסכן כל זמן הרצון שהשם מרוצה מאיתנו, משרד השם. התורה רק ניתן עם ישראל, וחיזוק התורה על ידי נביאים. כמו אחרון הנביאים, מלאכי, זכרו תורת משה עבדי. התורה לא באים לחדש חידושים. זכרו, באים להזכיר לנו את התורה שלא נשכח. אבל זה רק לנו. התורה זה רק לנו, הנביאים זה רק לנו. הגויים לא. לכן, זה לא מפריע לנו. אחר גם יד של הכוזרי. ומדוע לא הייתה ישר על הכל? זה וזה יותר ראוי לפי החוכמה. יותר הגיוני. שהתורה תינתן אל כולם, וכולם יסמוכו. שאלה טובה, תשובה, בפעם הבאה, בחודש אחרי החודש הבא, בזמן הבא, בימים ההם, בזמן הבא. טוב.
עד כאן היום. Thank you.